מה אתה אומר על הכתבה על דודו בצנרת? הופעת שם לשנייה, לדעתי הוא לא היה צריך להתראיין, סתם רכבו עליו, והיה צריך לחכות להצעה מאולפן שישי לפחות. קודם כל, השחקן התראיין, ראיתי חלק מהכתבה, והוא מדבר עם הרי שהוא מנסה להישאר בדמות. חבר'ה, זו כתבה שזלזלה בהם, אם לא שמתם לב, כמו שאני צילמתי מתחת לזה, הוא זלזל בהם מאוד, והרבה בצדק. הוא הביא את הדמות, הוא לא הביא את הבן אדם מאחורי הדמות. לא מבינים שהוא לא רוצה להיחשף, אתם לא מבינים את זה. זה אם הוא היה רוצה להיחשף, הוא היה חושף גם את הפרופיל שלו, והיה עושה ופותח פרופיל לבן אדם שמאחורי הדמות ולא. הוא לא רוצה, זה החלק מהעניין שלו. והיה מחכה כתבה באולפן שישי, כתבה על מה? זו תופעה שמביכה, והוא בעצמו אומר את זה. הוא אומר את זה שם, רציתם ערסים, רציתם זה עניינים בלגנים, אז אני עושה את זה. והוא עוד עושה לכם את זה בתור הדמות. אם לא הבנתם שכל הקטע של דודו פרוק זה להסתלבט על העובדה שאתם קהל של מטומטמים, שלא מחפשים תוכן מאחורה, לא, אתם לא תלכו להופעות של רייכל. אתם תחפשו עכשיו, יאללה, תשאיר לנו על כלום, הבאתי בה, נתתי בה ואחותה אווה. גם אני אוהב לשמוע את זה, זה אחלה, זה מגניב לשמוע את זה, שאתה מחרבן, שאתה במקלחת, שאתה זה. אבל הוא הבין, מהר מאוד, אתם ילדי רטלין, אתם לא יכולים לעשות מעבר. לא, ייתן לכם. אי אפשר לבוא ולתת לכם תוכן. הרוב לא יבינו. הנה, שתוק, אל דבר על דודו, יותר טוב ממך הבאתי באמא שלך. גיא פרי, אתם מבינים? זה למה אמן כזה מצליח. כי יש לנו המון המון גיא פרים באוכלוסייה, אנשים טיפשים. בא עם מותק שלי. עכשיו הוא ישלח לי הודעות, כפרה לך, תוריד את החסימה מעליי, נשמה, זה לא אני, זה חבר שלי השתלט לי על הטלפון, והוא רשם, באמא שלי, באמא שלי, נודר, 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 נודר. אווה. מתי פה?